מה זה, שוקי, מה אתה עושה? וואי, אני משפצר את הקומטה, נראית מה זה לא טוב. בעזרת השם, היא תהיה הכי חתיכה שיש. עזוב את זה. אחי, חשבתי על זה, לא הבאנו מתנה לממד. וואי, נכון, מה נביא לו? זהו, חשבתי על זה, אולי... הוא שמור על זה עם כל הדפים שלו. אז מה נביא לו? קחו מאיתכם תרומה להשם. לקחת? למה לא לתת תרומה להשם? נתינה זה משהו יחסית פשוט. יש לי ספר, אז אני נותן. אבל הלקיחה זה משהו שיותר קשור אליי. צריך לקחת אותו ממני. ריבונו של עולם רוצה שניקח דווקא את הדברים שקשורים לנו, שקשה לנו להיפרד מהם, ומהם נבנה את המשכן. שנזכה להיות מוכנים לקחת את הדברים החשובים שלנו ולתת אותם בשביל השם ועם ישראל. שבת שלום. בוא'נה, איזה יפה יצא הקומטה שלי. רגע, קיצור, אז מה נביא לו? כבר לא יודע. זה בשביל הממם שלנו. נכון. בסדר.